סימן שא, סעיף כג, נקרא את השולחון אורך בפנים. הבנים יוצאים בזגים כמין פעמונים קטנים, הערוגים להם בכסותם, אבל אם אינם הרוגים, לא. דהיינו, מדובר בזגים כמין פעמונים קטנים, שכאשר אותם זגים היו קשורים להם בבגדיהם, היה אסור לצאת איתם בשבת. ולמה? מובא כאן למשנה ברורה כי חוששים שמא הפעמונים, שמא הזגים ייפסקו מהטלית, ייפסקו מהבגד ואז הוא יבוא להרים אותם ולטלטל אותם דלת אמות ברשות הרבים. אז לכן זה מה שכתוב בשולחון ארוך. כאשר אותם זגים ארוגים עם הבגד, אז הדין הוא שמותר לצאת בהם בשבת. כי כאשר הם ארוגים בבגד, אז הם יותר מהודקים בבגד, לא חוששים שמא הם יבואו להיפסק, שמא הם יתלשו מהבגד, והוא יבוא להרים אותם ולטלטל אותם ד' ד' אמס ברשוסו רבים. אבל כאשר הם רק קשורים, אז החיבור שלהם עם הבגד הוא חלש יותר, חוששים שמא הם ייפסקו, והוא יבוא לטלטל אותם ד' אמס ברשוסו רבים. המשדמור מוסיף, מוסיף כאן שגם כאשר אותם זגים הם מזהב, שאז לכאורה החשש שמא הם ייפסקו הוא חשש רחוק יותר. בכל זאת יש חשש אחר. גם כאשר הזגים הם מזהב, אסור לצאת בהם בשבת כאשר הם קשורים בבגד, אלא אם כן הם הרוגים בבגד, ולמה? כי חוששים שמא אנשים יראו אותו שהוא יוצא עם פעמונים של זהב, פעמונים של זהב זה היה דרך בני מלכים. אז יבואו לצחוק עליו, דילממיך יכו עליה, ואז מה הוא יעשה? הוא יראה שכולם צוחקים עליו, מה הוא יעשה? הוא יתלוש את הפעמונים ויחזיק אותם ביד וילך איתם ד' ד' אדמס סורבים. אז לכן, בין אם הפעמונים עשויים מחומר פשוט וגם כאשר הפעמונים עשויים מזהב, אסור לצאת איתם כאשר הם מחוברים לבגד, אלא אם כן הם ארוגים עם הבגד ממש. שאז, כאשר הם ארוגים עם הבגד, החשש רחוק יותר. שמא הוא יתלוש אותם. המשדמור מוסיף כאן עוד, שלא רק שלאדם גדול אסור לצאת עם זגים שהם תלויים בבגד, מחשש דיל מפסיק, מחשש דיל ממי חייכו והוא יבוא להוליך אותם דלת אמות סורבים, אלא גם כאשר הבנים הקטנים שלו יוצאים בזגים, הדין הוא שאסור, אסור שהבנים הקטנים, יצאו עם זגים תלויים בבגדיהם, אלא אם כן הם הרוגים בבגד, ולמה? דיל מ"חייך הוא על בניו הקטנים, ואבא ישמע את זה, והוא לא יוכל לסבול שצוחקים על הבנים שלו, אז הוא יבוא והוא יתלוש את הזגים מהבגד, והוא יטלטל אותם דלת אמות ברשות הרבים. ממשיך הרמו ואומר, ולא ימהני עוד המחובר לכסות רק בדבר שדרכו להיות מחובר שם. אבל אם חיבר שם דבר שאין דרכו, בכך אסור. דהיינו, מתי נאמר הדין שכאשר הדבר ארוג עם הבגד, מותר לצאת איתו ברשות הרבים, רק כאשר דרכו של אותו דבר להיות מחובר עם הבגד. אבל דבר כזה שאין דרכו מחובר, שאין דרכו להיות מחובר עם הבגד, גם כאשר הוא הרוג עם הבגד, הדין הוא שאסור לצאת איתו בשבת לרשות הרבים. למה? כי גוזרים מחובר עד הוא אינו מחובר. אם הוא יבוא לצאת עם אותו דבר כשהוא מחובר לבגד, הוא יבוא לצאת עם אותו דבר גם כשהוא לא מחובר לבגד, מכיוון שדרכו של אותו דבר לא להיות מחובר עם הבגד. אז לכן גם כאשר הוא חיבר אותו לבגד, החיבור היא לא חיבור אמיתי. אז גוזרים כאן מחובר, עתו אינו מחובר. ככה מסביר המשנה ברורי. המשנה ברורי מביא עוד טעם נוסף, בשם המורדכי, שהוא אומר שדבר כזה שאין דרכו להיות מחובר עם הבגד, אם אדם יוצא איתו לרשות הרבים, אז זה נחשב למסע, זה לא נחשב למלבוש, כי אין דרכו של אותו דבר להיות מחובר עם הבגד. אז זה מה שהרמ"ו אומר. גם כאשר איתרנו לצאת עם זגים הרוגים בבגד לרשות הרבים, זה רק בזגים שדרכם היה להיות מחוברים עם הבגד. אבל דבר כזה שאין דרכו להיות מחובר עם הבגד, אסור לצאת בו בשבת לרשות הרבים, כי גוזרים מחובר עד תה אינו מחובר, או משום שזה נחשב למסע. גם כאשר הוא חיבר אותם, אז זה נחשב למסע. ממשיך הרמו ואותם עיגולים ירוקים שגזירת המלכות שכל יהודי יישא אחד מהם בכסותו מותר לצאת בהם אפילו אינו תפור בכסותו רק מחובר שם קצת המלכות גזרה שהיהודים צריכים לשים על עצמם טלאי טלאי צהוב מה הם שמו על עצמם? עיגולים ירוקים שגזרה המלכות שכל יהודי יישא אחד מהם בכסותו בכאלה דברים מותר לצאת בשבת למה? למה בהם מותר לצאת בשבת? מסביר המשנה ברורי, דחושיב מלבוש, כיוון שדרך לצאת בו כל ימות השבוע. אני קורא את המשנה ברור בסעיף קטן פ"ג. ולא חי שינן דיל מי יתבייש ושוקי ליה ועושי לעשוייה. הרי למדנו לאל שבזגים מזהב חוששים, שמו יתבייש ויתלוש אותם ויוליך אותם דלת אמות ברשות הרבים. על, על, על אותם דברים ש, שיש עליהם גזירת המלכות שכל יהודי חייב. ללבוש על כסותו, בזה אין ת'חשש שהם יתבייש, למה שאימת מלכות עליו? גם לא חי שינדיל ממיפסיק ואוסי לעשויי, למה שאין זה חושיב? זה לא דבר חשוב. אז גם אם זה ייפסק, הוא לא יבוא, הוא לא יבוא להוליך את זה דלת אמות ברשות הרבים. ממשיך הרמו ואומר, וכן מותר לצאת במטפחת שמקנחים בו האף, אם מחובר לכסות. מטפחת שמקנחים בה את האף, אם היא מחוברת לכסות, מותר לצאת איתה בשבת. אומר המשנה ברורה, דווקא כאשר זה תפור היטב לכסות, דומיה דה ארוגים, דומיה דזגים שצריכים להיות ארוגים עם הבגד, כי אם לא כך, חוששים שמא זה ייפסק, ואוסי עשויה היא. וגם צריך לומר שהדרך היה לחבר את אותן מטפחות לבגד, כי אם, לא הד... כי אם אין הדרך לחבר את אותן מטפחות עם הבגד, אז יש כאן את הבעיה שהזכרנו מקודם, שזה כמו מסע. אין הדרך. אז מדובר שזה הדרך לחבר את אותן מטפחות עם הבגד, מדובר שזה מחובר היטב עם הבגד, ואז מותר. בזמננו אומר המשתבורו שזה לא הדרך ככה, אז אסור. אלא אם כן הוא מחבר את זה באיזושהי צורה עם החגורה, דרך קשירה, שאז הדין הוא שמותר, כי אז זה חלק מהחגורה. ומסיים הרמו ואומר, ועוד זה מותר לצאת בזגים מההרוגים? מה שלמדנו בתחילת הסעיף שמותר לצאת בזגים כאשר הם הרוגים עם הבגד? זה דווקא כאשר אין בהם ענבל ואין משמיעים קול. אבל אם יש בהם ענבל והם משמיעים קול, אז בכל מקרה אסור. לא מצד אויצואה, אלא מצד השמוע סקויל בשעבס שהיא אסורה. רק כאן מדובר בזגים כאלה שהם כמו פעמונים, אבל הם לא משמיעים קול. והסעיף הבא יוצאים במיני עשבים שקושרים אותם בקשרים ותולים אותם לרפואה. זה קשור יותר לסעיף כה, שנלמד בעזרת השם בשיעור הבא, שדברים שהם לרפואה הם כמו מלבוש. ומותר לצאת איתם בשבת, כמו שנלמד בעזרת השם בסעיף הבא.